לעמוד. קדימה, לעמוד בשורה, לעמוד בשורה. אני מריחה חסה, בנות. מישהי עשתה גרפ של חסה? ולרי, את אכלת חסה? קסניה, את אכלת חסה? אני שואלת בפעם האחרונה, מי אכלה חסה? נטשה, את ביקשת רשות בחסה. פשוט הלכנו כל המשפחה למסעדה, הייתה יום הולדת לסבתא שלי, ואני בסך הכל אכלתי ביס קטן. ביס קטן? בסדר, לא צריך לעשות סיפור, זה היה רק חסה. רק חסה? היום זה רק חסה. מחר את אוכלת קליפה של גזר, מחרתיים רוצה שורש של סלרי, הולכת לירקן הדוס, נותן לך לטעום מלפפון חמוץ שלו, מאבדת הכרה, טק, מתעוררת בקאט בבית שמש. אמא טלית בן, מגדלת שמונה ילדים, כולם קוראים אותה מנדל. זינה, אני לא רוצה להתחצף, אבל אני לא חושבת שזה מה שקורה למי שאוכלת חסה. את אומרת זינה מגזימה כדי להפחיד בנות? חכי פה. בנות, תכירו זאת קטיה? קטיה, תספר סיפור שלה. הייתי מתעמלת אצל זינה. בגיל 16 לקחתי ביס מחסה. למחרת אני אכלתי קליפה של גזר, הידרדרתי לשורש סלרי, ואז הירקן, הדוס מלמטה, נתן לי מלפפון וטק. היום אני בקט בבית שמש, אימא טליבן, מגדלת 8 ילדים, לכולם קוראים מנדל. תודה רבה, קטיה. קרן. קרן תהיה בנידה שלך, קטיה. חזרת בבית שמש, קטיה. חזרת בבית שמש. בבקשה, בנות. עכשיו אתן מקשיבות למה זינה אומרת, אה? בבקשה, למזרן מזרנים, לחשק... אנשים אומרים שאני מגזימה. אנשים אומרים שאני מותחת את הגבולות. שוברת את הבנות רק בשביל מדליה, אבל זה שטויות. בנות שלי זה חזקות, בנות שלי זה ברזל, בנות שלי זה כוח. נטשה. מה את עושה? אני הרשיתי להתאבד. את ביקשת רשות בלי להתאבד? אני לא רוצה לבקש יותר אישור. אני לא יכולה לחיות ככה יותר, נמאס לי. תגידי, מה, את נרמלה? להתאבד? עם חבל? את שוקלת כמו פרחית, כוח משיכה לא עובד עלייך. אוקיי, אז אני אחתוך ורידים. איזה ורידים? את לא שתית 4 שנים, אין לך ורידים? אז אני אבלע כדורים. איך לבלוע? לא אכלת מגיל 6, את זוכרת איך לבלוע? אז אני אשכב על פסי רכבת. את צרה מדי, רכבת תעבור מעלייך. אבל אני לא מסוגלת יותר, אז מה את רוצה שאני אעשה? תתאמני. לרדת, לרדת. בנות, 10 שניות חבלים בידיים, קופצות פה כמו משוגעות, רוצות מדליה במינסק? רוצות מדליה במינסק? 10, 9, 3, 2, נו, אבל את רוצה, אני אוכל אותך? אני אוכל אותך?